בוקר טוב לכולם, וברוכים הבאים לכנס מיטל ה-20. אני שמח לראות קהל גדול שהצליח להגיע אלינו. כנס מיטל תמיד היה בזמן של הקצפת בפעילויות שלנו, וכמובן גם אתם מוזמנים ותראו בסקירה של אלי את המגוון הרחב של הפעילויות שקורות בעצם כל שבוע בשתתפות מצטברת של יותר ממאות אנשים, אוקיי? מהתחום שלנו. אז ברוכים הבאים. אני מזמין לברך את יושב ראש מחב"א, מר נתי שמואלי, את חברי הכנסת, בבקשה. עבודה מאוד מאוד קשה שהושקעה בכנס הזה. אני מכיר את התוכנית ואני יודע שצפוי לנו יום ארוך, מרתק ומהנה, וזה הושקע בזה על ידי אלי וכל הצוות שעובד איתו, עבודה מאוד מאוד מסורה וקשה, ותודה. אני רוצה להודות לפרופ' אהרון טלמון, שהוא יושב ראש הוועדה האקדמית של מיטל, על הסיוע שלו באופן קבוע בכל השנים האחרונות, גם לכנס הזה, אבל בכל השנים האחרונות, והפריחה של מיטל יש לו לאהרון חלק משמעותי מאוד בפריחה הזאת. כמה מילים שאלו אותי בחוץ, מחב"א, מיטל, איפה זה עובד וכולי, אז אני אזכיר, אעשה קצר. מחב"א זה עמותה, קונסורציום, מה שתקראו לזה, בבעלות 8 אוניברסיטאות הגדולות. אז נותנים בעצם שירות לכל האקדמיה בישראל, ולא רק לאקדמיה, אלא גם למוסדות מחקר וכל מיני גופים ציבוריים כאלה ואחרים. השירותים שלנו מצטרפים לחמישה תחומים, פעילים מאוד בתחום תשתיות של מערכות המידע, פעילים בתחום פיתוח מערכות המידע, פעילים בתחום תקשורת, תקשורת הנתונים, פעילים בכל העולם של מאגרי מידע דיגיטליים, מאגרי מידע אקדמיים דיגיטליים, ומיטל, מיטל, טכנולוגית למידה שלשמה התכנסנו כאן היום. אני נמצא בחברה סדר גודל של חצי שנה, ובהחלט נהנה, רואה, מסתכלת לעזור את הפעילות של מיטל, את הפריחה של הגוף הזה, את כמות הכנסים והאירועים וסל הטכנולוגיה וכל הדברים שבטח אלי תכף יזכור בפניכם. אז יש המון המון מה לעשות והמון המון דברים שאנחנו עושים. אני חושב שהעולם הזה של טכנולוגיית למידה וכל העולם בכלל של הטכנו-פדגוגיה זה עולם שהוא בגדר לא nice to have או important אלא הוא must. העולם משתנה, הטכנולוגיה משתנה, אני אספר לכם, נגנוב עוד חצי דקה, אני אספר לכם משהו אישי. אני בסוף השבוע האחרון ביליתי עם הבת שלי, יש לי 3 בנות, והמסורת במשפחה הזה שעם כל אחת אני עושה טיול אבא ובת שיש בת מצווה, אז עם כל הקורונה, עם הצעירה בני, עשיתי טיול אבא ובת לבת מצווה בגיל 15, עם כל הקורונה וכל הדחיות שהיו לנו, אז זה היה בסוף שבוע האחרון. אז אם רציתי לקבל הדגמה איך הדור, דור העתיד בעצם, הולך לעבוד עם עולם של טכנולוגיה, קיבלתי הדגמה. הבת שלי במשך 5-6 ימים בברצלונה, לא הייתי כתלוויזיה פעם אחת, אבל כל הזמן הייתה במסכים, וכל הזמן הייתה בטכנולוגיה. וזה הדור, זה הדור שאנחנו נתמודד איתו באקדמיה בעוד כמה שנים, וזה הדור הצעיר, הדור גם של יותר מבוגרים מהגיל הזה, ולכן העולם של שאנחנו היינו פעם סטודנטים לפני 10, 20, 30 ויותר, שנים שאנחנו למדנו, זה ממש ממש לא אותו עולם, לא בצד של התלמיד, ובתור מי שגם מלמד בתל אביב, אז גם לא בצד של המרצה, זה עולם לגמרי אחר. ולכן העולם הטכנו-פדגוגי, כמו שאני אומר, זה מה, זה לא בגדר אימפורטנט ולא נייס טו הב. באיטל יש המון המון פעילויות שאתם תשמעו על חלקם היום, גם בקטע של ההדרכות וגם בקטע של סל טכנולוגיות מאוד מאוד עשיר ורחב, שאתם תשמעו ותלמדו. אז אני עוד פעם אגיד תודה רבה שבאתם. אני אמליץ, דרך אגב, מי שרוצה לעבור לשורות היותר קדמיות, לדעתי זה יהיה, תוכלו לראות את המצגות, וזה בטח גם יותר נעים למחצה, שיושבים כזה מקדימה, לפחות ממה שאני מכיר, אבל להחלטתכם. אז אני אאחל לכולם באמת, שוב אומר תודה, תודה לכם שבאתם ומכבדים אותנו, ואני מקווה שיהיה יום מרתק ומענה, תודה למארגנים.
וזהו, שיהיה טוב. תודה. אז תודה למנכ״ל נחבא, מנתי אברהם. למדתי. אוקיי. עכשיו, תורי. שנתיים של גלי קורונה הכריחו את מערכת ההשכלה הגבוהה והנהלות, מרצים וסטודנטים, לסגל הרגלי הוראה ולמידה חדשים, שבתקופות מסוימות היו תלויות טכנולוגיות. בעיקר הוראה מרחוק, הוראה מקוונת ובחינות מרחוק. בעצם השתתפנו כולנו בניסוי אחד גדול של מהפכה טכנולוגית בדרכי ההוראה והלמידה, שמטרתו המשך תפקוד מערכת ההשכלה הגבוהה בכדי להמשיך ולהכשיר בוגרים חדשים לשוק העבודה. הכרח זה הביא לשינוי הרגלים, וגם אם כעת ההשפעה הבריאותית של מגפת הקורונה קטנה מאוד והסיכון פחת, הרי ההרגלים שנרכשו בשנתיים של הקורונה ממשיכים ללוות אותנו. אחד ההרגלים המשמעותיים ביותר היא ההבנה של הסטודנטים כי אפשר ללמוד בצורה סבירה בקורסים רבים ללא נוכחות פיזית בהרצאות, בין בשל העובדה שהקורס יכול להיות משודר מרחוק, מוקלט ואז ללמד בשעות נוחות לסטודנט, או בכלל הקורס נבנה בצורה מקוונת ללימוד עצמו. בעצם השילוב של מגפה מסכנת בריאות בשילוב יכולות טכנולוגיות שהיו כבר קיימות בעבר, אבל בשל הקורונה נכפו גורמים להמשך של שינויים נדרשים בפדגוגיה, בהשכלה הגבוהה, הגם שהסיכון מהמגפה חלף. אנו מצויים כרגע בלימוד המצב שהשתנה, בניתוח המשמעויות שלו, בניסיון ללמוד מהו המצב האופטימלי החדש שאליו יש לשאוף. מצב חדש שבו סטודנטים רבים לא חזרו ללמוד בקמפוס, כמו לפני הקורונה, בשל שינויים במה שאנחנו קוראים חישוב של כלכלת זמן, שלהם, ומצד שני הרצון של המוסדות האקדמיים ליצור קהילה אקדמית תוססת שתלויה באינטראקציה האנושית במוסדות. כאנשי טכנולוגיה ופדגוגיה אנחנו נדרשים להציע דרכים שיעזרו להתמודד עם המצב החדש ולהוביל טוב יותר את מערכת ההוראה והלמידה הן אצל סגל המרצים והן אצל הסטודנטים. כדי להתמודד טוב יותר עם המצב החדש שבו יש הבנה כי הפדגוגיה ביחד עם הטכנולוגיה צריכים לתת תשובות, החלטנו שיש להגביר הקשר בין שני הגופים המובילים בארץ בתחומים אלו. מיטל כמרכזת המאמץ הטכנולוגי המשותף באוניברסיטאות ובמכללות, ופורום ראשי מרכזי ההוראה המרכז במוסדות את עיקר המאמץ לקידום הכשרת הסגל ובקרת איכות ההוראה. מגפת הקורונה הסבירה בצורה פשוטה וחדה כי השילוב שבין השניים יוצר פתרונות מתקדמים, והחיבור ההדרגתי והפעילויות של שני הגופים מביא לידי ביטוי הבנה זו. אני מקווה שגם הרגולטור שער לכלל השינויים בהוראה ובלמידה של הסטודנטים במוסדות יעודד חיבור זה כדי להביא לקידום תחום זה ברמה העל-מוסדית ולא רק ברמה המוסדית. אני מברך את המרצה המרכזי בכנס, פרופסור יורם אשת מהאוניברסיטה הפתוחה, שירצה על אולם מדברים על אוריינות דיגיטלית, אבל מה הם עושים בעניין. אני מודה לוועדת התוכנית של הכנס, המרצים ומרצי העוגן וכל המשתתפים שכולם תורמים מזמנם להצלחת הכנס. מודה למנהל מיטל והצוות שלו, מראל שמואלי, על המאמץ הרב בארגון הכנס ולאורך כל השנה בפעילויות מיטל, ופרופסור אייל יניב, ראש מחב"א, שעוזר לנו מניסיונו הרב למקד את הפעילות, וכמובן למנכ"ל מחב"א, מר נתי אברהמי, שזכיתם כעת להכיר, על העזרה הרבה בהתנהלות שלנו לכל בבקשה. אז תודה רבה, ומקווה שתהנו, ואני קורא לאלי לזכור את הפעילות. בוקר טוב, אנחנו מאוד מאוד מתרגשים לראות אתכם כאן משתי סיבות עיקריות. אחת זה כנס מיטל ה-20, שזה כברת דרך לא קטנה,
מי שזוכר את הכנסים של מיטל, הכנס הראשון שהיה בטכניון לפני 21 שנה, שסיגל ואני נוסענו ביחד לשם, סיגל הייתה מנהלת מיטל בזמנו, ובאמת התחלנו את הדרך עם הכנס הראשון, ולאט לאט הצטרפו כנסים, והיום אנחנו מדברים על כנס מיטל ה-20, שזה חתיכת דרך. זו התחדשות אחת גדולה מבחינתנו, ואותי מאוד מעניין כמה מכם היו, בוא נאמר, בחמישה כנסי מיטל. וככה להרים את היד ולראות איך הקהילה מלווה אותנו יותר, כמה היו בעשרה כנסי מיטל, ואני רואה שיש מספר של לא מעט של שותפים, ויש לא מעט כאלה שאנחנו רואים פה פנים מוכרות של הקהילה, אז זה התחדשות אחת. וההתחדשות השנייה, שהצלחנו לקיים את הכנס פנים מוכרים אחרי תקופה מאוד מאוד ארוכה ומאתגרת, עם המון הזדמנויות ועם המון אתגרים של תקופת הקורונה, שתוך כדי מיטל עשתה גם לא מעט פעילות, וגם מיטל מצא את עצמה במקום מאוד מרכזי ומשמעותי במטרה לסייע למוסדות לשלב טכנולוגיות, לבחון את הכלים, לראות איך לקדם אותם ביחד ולתמוך בעצם בקהילה מאוד מאוד גדולה ורחבה. אז אלה שתי הנושאים שאני ככה רציתי לציין מבחינת ההתרגשות שלנו בבוקר, ואני רוצה קצת לספר על מה מיטל עושה ומה עשתה בשנים האחרונות, שזה חלק מאיזשהו תהליך שאנחנו חווים אותו או מקדמים אותו ב3-4 שנים האחרונות בעזרת הנהלת מחב"א, יור מיטל והצוות שלנו, להפוך ולמצוא את הנקודות ממשק הנכונות יותר לקהילה הזאת, ואיך אנחנו משתפים יותר ומחווים את הקהילה ונותנים שירות יותר יעיל ויותר מדהים. אז חברים במיטל, קבוצה מאוד גדולה של כל האוניברסיטאות וקבוצה מאוד גדולה של מכללות, מכירים את זה, אנחנו ביום יום מספרים עולים וגדלים, בשנתיים האחרונות ראינו עוד נציגים ועוד מוסדות שמצטרפים לפעילות של מיטל. השותפים שלנו לפעילות היומיומית זה כמובן הקהילה המאוד רחבה של המוסדות, אנחנו פועלים גם עם בעזרת מנהלת היגוי ונציגים של המוסדות, אנחנו פועלים עם קבוצות עבודה שמתעדכנות ומותאמות לצרכים ולתקופה הרלוונטית, ואתם רואים פה את הפירוט של זה, עם צוותים מובילים בנושאים שאנחנו רואים איזשהו ערך לחשיבה משותפת ולאיזשהו קידום נושאים בפרקי זמן ובנקודות זמן מאוד מאוד משותפיות. אנחנו משתפים פעולה בשנתיים שלוש האחרונות עם קידום ההוראה, בפורום לקידום ההוראה, פרופסור מיטל דודוביץ' שנמצאת פה, ופרופסור יוסף קרדמני, שביחד אנחנו מנסים לקדם נושאים, ממשקים בין שני הקהלים האלו, בין שתי הקבוצות האלו. אני חושב שזה התחלנו תהליך וזה מאוד מאוד מוצלח מבחינתנו ומבחינתם. חברות טכנולוגיות, אנחנו רואים בחוץ רשימה של חברות, קבוצה של נציגים, אבל זה לא רק, יש קבוצה מאוד מאוד גדולה ונוספת של חברות טכנולוגיות, וכמובן הצוות של מיטל שאתה... הפעילות המרכזית שלנו בשנתיים האחרונות מתמקדת בימי עיון, סדנאות, הכשרות וקורסים, באיתור של טכנולוגיות למידה, יצירת קהילה בין מוסדית רחבה, דבר שאני חושב שהוא לב העניין, זה שהיום מגיעים קרוב ל-250-300 נציגים מהמוסדות, זה חלק מהעניין הזה. כנס מחקרי, כנס מידע, מרכז המידע שלנו, וכחלק מזה זה כנס מידע מחקרי, שכרגע אנחנו נמצאים באחד מהכנסים. הסכמי הרכש, כדי לחזק את נושא הטכנולוגיות ולהציע הסכמי קונסורציום מוזלים לקהילה הרחבה הזאת והגדולה, ובעצם לאפשר למוסדות ביתר קלות להטמיע ולהשתמש בטכנולוגיות למידה. יש שותפויות בינלאומיות שבשנים קודמות הדגשנו, תוך כדי הקורונה צמצמנו, הסתיימו חלק מהפעילויות, אבל אנחנו רואים איזשהו תהליך של התחדשות של הנושא הזה, פרויקטים בינלאומיים, שותפויות בינלאומיות וכו'. קצת על פעילות מיטל, אני לא נכנס לפרטים, אבל רק להראות את המספרים, אנחנו מדברים על 46 ימי עיון סדנאות בשנה האחרונה, מדובר על משהו בין 3-4 מפגשים בחודש, הזום מאפשר לנו, או לפחות המקוון, יאפשר לנו הרבה יותר פעילות, 32 טכנולוגיות למידה שהכנסנו לסל, תחת קטגוריות שונות, ותכף נראה את זה, פרויקטים בין מוסדיים ופרויקטים בין גורמיים,
כאילו כל דבר שיש לו איזה ערך או שיתוף פעולה מהמסעות, אנחנו נעשה את הכנס ביחד. וכנס אחד במוקדה של אחת השנה. אני כאן מפורט בגדול את התחומים שאנחנו עסקנו מהם בשנה האחרונה, לא נכנס לפרטים כי זו רשימה מאוד מאוד גדולה, אבל אתם רואים שגם בנושא הטכנולוגיות וגם בנושא המבחנים וההערכה וגם בתחום טכנו-פדגוגיה, שזה החיבור שאנחנו מדברים עליו בין הטכנולוגיה והפדגוגיה והממשקים ביניהם, וגם נגישות לזכויות ופדגוגיה בכלל בקהילות עובדות, בשולחנות עגולים ובמצפים טכניים ופדגוגיים וכו'. אתם רואים פה מגוון מאוד מאוד רחב של תחומים שאנחנו מנסים למצוא ולעדכן לאורך השנים ולגמת לתת פה מענה יותר ענייני ויותר מדויק למסורים. שר הטכנולוגיות, ציינו את זה קודם, הוא התפתח וגדל וגדל כל הזמן. בשנה האחרונה הוספנו לא מעט טכנולוגיות. כמי שמכיר את הנושא של המעבר ללמידה מקוונת, זיהינו תוך כדי השנה שיש נושאים, שיש טכנולוגיות שנדרשות עבור אינטראקציה בין לומדים, שיתופי פעולה בין לומדים. קצת לגשר על הפער הזה של בין הניכור במקוון, אז מצאנו גם לזה טכנולוגיות. אתם רואים פה את הלרנינג טולס, מוקלאב, H5P, אינטומיטר, כל אלה נכנסים בשנה האחרונה לסל. ואנחנו כאן מדברים על תחומים מתחום המודל והתשתיות ועד תחום הפדגוגי, הטכנו-פדגוגי, רשימה מאוד מאוד גדולה של כלים. הסל הזה מתפתח ויותר ויותר מוסדות משתמשים בו. אנחנו רואים גם ממליצים לנו להכניס כלים לסל. אני בשבוע האחרון קיבלתי לפחות עוד שני כלים שביקשו להכניס לסל. אז זה דבר מבורך, אנחנו רואים את זה כחלק מהפעילות שלנו. זה מגיע מכם, זה מגיע מאיתנו ובסוף זה משרת את כולם. אז זה רשימת הטכנולוגיות, ואנחנו כמובן מזמינים אתכם להציע ולהשתמש. תוך כדי התנועה של בעצם השינויים במעבר למקוון, פיתחנו שני קורסים בשנה האחרונה. קורס מהקודים למקוון עבור מרצים, קצר יחסית, שמאפשר למרצים להכיר את הנושא המקוון בצורה יותר מעשית, קצת תיאוריות, קצת פרקטיקה, וקצת כלים שיעזרו להם, וקורס שרץ עם מחזור אחד, מתכנים להריץ מחזור שני, ואנחנו כמובן מעודדים לכם לשתף את המרצים שלכם. וקורס של הסמכות טכנו-פדגוגיות, המחזור הבא מתחיל ביום, המחזור השני מתחיל ביום ראשון. יש עוד מספר מקומות, מי שרוצה מעוניין ולא הספיק, אז אתם מוזמנים לפנות אלינו, אנחנו נשמח לשלב אתכם בקורס המחזור השני. יצרנו פה איזשהו סטנדרט ואיזשהם כלים לתחום הזה של טכנו-פדגוג. זה תחום שמתפתח, אנחנו כל הזמן רואים אנשים, מוסדות, מחפשים אנשים עם הכשרה מסוימת, וניסינו ועכשיו למצוא פה איזשהו סטנדרט שיהיה מקובל על הקהילה כולה, וזה הטכנו-פדגוגיה. זה נותן כלים גם לקבוצה שמובילה את התחום וגם לקבוצה שרוצה להכיר את התחום באופן כללי. כעמית בנושא, אז יש פה קורס הסמכה שיוצא לדרך ביום ראשון, מוזמנים להצטרף. מרכז המחקר והמידע שלנו מתפתח, ויש על זה מושב היום בצהריים, ממש ברגעים אלה. יצא הכרך הראשון של הספר, השני נמצא כרגע בדפוס, שני כרכים שעוסקים בנושא של טכנולוגיות המידע והשכלה גבוהה, 4 שערים, 25 פרקים, נגביר את הכל, בסדר? אז אני אומר, 4 כרכים, סליחה, 2 כרכים, 4 שערים ו-25 פרקים של מחקרים בתחום הטכנולוגיות למידה, איזשהו גוף ידע שמרכז פה לא מעט מידע רלוונטי לקבוצה הזאת. התחיל קצת לפני הקורונה, התעדכן בקורונה, אפשר ללמוד מזה לא מעט, ואנחנו מתכוונים להמשיך ולפתח את הנושא הזה. התוכניות שלנו לשנה הקרובה, אני לא נכנס לפרטים, אבל רק אני אתן איזשהו overview על מה הכיוונים שאנחנו רוצים, בנוסף למה שאנחנו עושים, להמשיך ולפתח. הרחבת התמיכה בסגל במוסדות, ערככם כמובן, השותפים המיידיים שלנו, מרכזי הלמידה, טכנולוגיות הלמידה, בעזרת קידום ההוראה אולי, לנסות להרחיב את התחום הזה ולהגיע ליותר ויותר מרצים, כדי לתת להם איזשהו מענה סביב ההדרכות והניהול, ואולי גם להשתמש בכלים טכנולוגיים. הזכרתי את המרכז, אנחנו הולכים להרחיב אותו, יש פה סשן שלם היום שנדבר על הנושא הזה, אבל
אבל מקרן המחקר של מיטל שאתם מכירים שהייתה פעילה לפני כמה שנים ועד הספר הטכנולוגיות שיצא, אז גם את הנוסחון הזה אנחנו רוצים לחדש, אבל להרחיב. קורסים מקוונים בין מוסדיים, תוכנית שאנחנו מנסים לקדם אותה גם בשיתוף פורום ללמידה דיגיטלית וגם בשיתוף ות"ת, אבל בעיקרון להקים פורטל משותף בין מוסדי בקורסים מקוונים שיאפשר איזשהו מעבר והחלפה ואולי גם אקרדיטציה בהמשך ואולי גם מודל הפעלה בין מוסדי, אבל השלב הראשון אנחנו מדברים על הקמה של פורטל בין מוסדי כדי שיהיה אפשר לפתח את הנושא הזה ביחד ולהעביר ולהשתמש שוב בתכנים שכבר פותחו, לנצל אותם שוב ולאפשר לאחרים להשתמש בהם. אקסלרטור של מיטל, אנחנו רוצים לקדם פה איזשהו נושא שהוא נמצא תמיד איפשהו בפעילות שלנו, פונים אלינו מהסטארט-אפים וליצור פה איזשהו משולש בין החברות ובין המוסדות, ביחד להביא חדשנות למוסדות ולחשוב ביחד על איזשהו אקסלרטור משותף של שתי הקצות האלה, תוכנית שלמה שאנחנו נשיק אותה, אני מקווה, בתקופה הקרובה. קצת על הכנס. כנס מיטל, 20, דיברנו על זה, מדברים על 300 משתתפים במוסדות להשכלה גבוהה שיגיעו, מגיעים ונמצאים פה כרגע, כ-60 הרצאות ופאנלים ב-15 מושבים, מסלול בינלאומי שירוץ במקביל מול שותפים בחו"ל, באנגלית כמובן, יש פה אחד מהסשנים מוגדר בינלאומי ויש לנו בזום שותפים גם מארץ וגם מחו"ל, שותפים שלנו לפרויקטים, שותפים לפעילות, שותפים לידע שאנחנו מנסים לחזק את הנושא הזה, ותערוכת חסויות ופוסטרים מגוונת שמתחילה את ההתנסות והיקדים, ראיתם את זה בחוץ, בהפסקות, לפני הפסקת הצהריים יהיה זמן לשתת שוב, להכיר את הכלים, חלק גדול מהם נמצא בסל, חלק מתוכנן להיכנס לסל, ואנחנו מאוד רוצים להרחיב את הנושא הזה. ואתם מוזמנים כמובן לראות, לשתת בחוץ ולראות באמת איזה כלים חדשים אפשר להכניס. כנס, הרצאת מליאה, יש לנו 3 הרצאות מליאה היום, פרופסור יורם משק, כלכלה הסתם קודם, שי רשת מאוניברסיטה של ההמונים, University of the People, יציג במליאה בצהריים, וסוויין טור גריף, מ-H5B, למי שמכיר, אספר על איזשהו מאגר משותף של OERים שסביב הפיתוחים הטכנולוגיים שלהם יהיה אפשר לקבל את זה ביחד וליצור פה משהו משותף עולמי שישראל יכולה להיות חלק מהעניין הזה. מושבים ייחודיים, אני כמובן לא אזכיר, יש לכם תוכנית גם בחוץ, יש לכם QR קוד שאפשר לסרוק אותו ולראות את התוכנית וכל אחד יכול לקרוא איזה מושב להיכנס, יש גם את הדף. אבל יש לנו את המושב של 13, שהשקת הספר והמרכז, השקת הספר של תכנות ולמידה בהשכלה הגבוהה. מושב 11 של קידום ההוראה, ואני לא מזכיר את כל המושבים פה, אתם תראו את הרשימה המלאה. אני רוצה להזכיר את השלושה המושבים שנמצאים בסוף היום. אחד מהם יהיה הזמנים משתנים, נקודת המבט של הסטודנטים. אנחנו בדרך כלל נוטים לדבר בינינו לבין עצמנו, פה תהיה הזדמנות גם לשמוע את הלקוחות ואת האנשים שבסופו של דבר מקבלים את השירות מהמערכות ההשכלה הגבוהה ומאיתל והכלים שאנחנו יכולים להציע לכם כדי להרחיב את הפעילות. אז נקודת המבט של הסטודנטים היא חשובה לנו מאוד, ויהיה פאנל לנושא הזה עם הצגה של נקודת המבט לפחות הדרך, ובהמשך אנחנו נפתח לדיון. אנליטיקות למידה ושירות ההוראה, נושא שמעניין היום לנו בצורה הרבה יותר אינטנסיבית ואנחנו הולכים כמובן לקדם את זה, ומודלים לקידום חדשנות בהשכלה הגבוהה, עוד אחד מהמושבים המעניינים, אז זה המושבים היחידים שלנו. ובסוף בסוף יש לנו בתצפית בירה ויין שכולם מוזמנים, אנחנו עושים למשוך אותך מסוף היום כמובן, אבל יהיה בירה ויין ותצפית נהדרת בתל אביב, אז אתם מוזמנים להישאר וקצת לפטפט איתנו, אז נשמח עם החזקים שעבור. יום הסדנאות, מחר, למי שעדיין לא נרשם, 2 סדנאות, אני חושב שהן מאוד מאוד מיוחדות, פודקאסטים בשירות ההוראה, הזעקת טרנד, טיק טוק וכלי מקדם למידה,
אתם מוזמנים כמובן להצטרף גם מחר, זה יהיה באוניברסיטת תל אביב, ונשמח אם תצטרפו. תודות. תודה לשותפינו כבר מעל 20 שנה, קהילת חברה מיטל, קהילה מתפתחת כמובן כמו שהזכרנו קודם. תודה לחברי ועדת ההיגוי של כנס מיטל, ועדת ההיגוי מיטל, וחברי ועדת התוכנית של כנס מיטל, שהעריכו את כל ההצעות ועבדו חודשים אחורה כדי באמת לעזור לבנות תוכנית מאוד מתעניינת ומגוונת. תודה לצוות מחב"א על העזרה בארגון הכנס. תודה להנהלת מחב"א, לפרופסור אייל יניב, יו"ר מחב"א, ולמר נתי אברהם, מנכ"ל מחב"א. ותודה מיוחדת לצוות מיטל על ארגון הכנס, מהתוכנית ועד הכיבוד. זה מטורף לארגן כנס כזה, אני לא יודע כמה התנסו, אז יש פה צוות חסיד מצומצם שעשה עבודה מאוד מאוד אינטנסיבית, שעות ושעות של ימים וימים של עבודה סביב הנושא הזה. 24 שעות. כולכם ראיתם את החפירות שלנו גם במיילים וגם בזה, אז אני מתאר לעצמי שאתם מכירים את ההשקעה. אהרון פלמון כמובן, יו"ר מיטל, והצוות, גם מיכל כהן מרקוביץ', ראש תחום טכנולוגיות, אפרת שושני בכר, ראש תחום טכנופדגוגיה, ושלושת היועצים שלנו, פרופ' עמנואל גרינגארד, נדב קבלרצ'יק ודוקטור ישי מור, שמלווים אותנו לאורך כל השנה להמון המון פעילויות, וחלק מהנושאים שראינו פה זה בעזרת הצוות התומך והנפלא הזה. צד הנותני חסות לכנס, יש לנו רשימה מאוד מאוד מכובדת של נותני חסות, חלקם נמצאים בסל, חלקם מתעניינים להצטרף לסל, ואחרים ש... ניתקל פה, אתם מופיעים פה בחוץ, אתם תראו אותם, חלק הם נציגים במושבים, וחלק מהטכנולוגיות, אנחנו שילמנו את הטכנולוגיות במושבים עצמם. אז יש לנו גם את גוגל וגם את מייקרוסופט, קוואלטריקס, קוואלטריקס נמצאים פה בחוץ, חברה שהגיעה, בינלאומית שהגיעה מחו"ל, ורוצה להיכנס לפעילות איתנו, אנחנו מקדמים את זה, ואני מקווה שמהר מאוד גם יהיה שיתוף פעולה איתם. אופן אפ, דבליין, יפעת, בסיס ביינד, מלוות אותנו שנים אחורה ותמיד נמצאים סביב טכנולוגיות המידה. אורג'ינליטי, שאתם מכירים מכל נושא הדקות. סמית וטקום הצטרפו לאחרונה והיכנסו, אני מקווה, לסל וגם אותם נוכל להכיר. אז אלה נותני החסות, תודה להם, מחוץ ובמושבים ובמושבים. לסיום, אני רוצה רגע להראות את שאלת סקר ששאלנו. ומהם הטכנולוגיות, ומהם הטכנולוגיות שייצגו את העולם ב-20 שנה האחרונות. שאלה שרצה בינינו, ואני רוצה לראות את התוצאות מכם. אז שאלנו, מהי הטכנולוגיה השולטת בעולם ההוראה והלמידה כיום? אז כולנו רואים, זום, מודל, האינטרנט כמובן, נושא ה-LMS-ים, משחקים, אנחנו רואים פה קצת וידאו, אנחנו רואים מחשבים ניידים, אנחנו רואים את הדברים, אנחנו רואים את העיקר והבולט והמרכזי, זה מה שעולה כיום, זה מה אנחנו רואים שאותו כיום. שאלנו שאלה נוספת, מה הייתה הטכנולוגיה שהשפיעה בצורה משמעותית ביותר על הוראה ולמידה לפני 10 שנים? אנחנו מדברים על פרספקטיבה של 20 שנה, אז אנחנו נבחון מה היה משמעותי בכל שנה. אז אתם רואים שוב, מחשב, אינטרנט, מצגות, גם LMS, חלקם זה לוח בגיר, טלפונים ניידים שנכנסו, פארקון וכו'. השאלות הן, ואז שאלנו מה קרה לפני 20 שנה. ב-20 שנה אנחנו רואים שהאינטרנט שקפי, מטול שקפי, לוח בגיר, ביוגרף מי שזוכר, אולי יש עוד כיתות שזה נמצא בפינה שם. ואנחנו רואים פה לא מעט טכנולוגיות מעניינות שמי שהוותיקים ביניהם זוכרים אותן, וזה הטכנולוגיות שאנחנו צופים שהיו לפני 20 שנה. אנחנו ממשיכים עם הסקר הזה תוך כדי תנועה ובאמת לראות איך הדברים מתפתחים, אבל שאלנו גם מה הטכנולוגיה שתהיה בעוד 5 שנים, תשלוט בעוד 5 שנים. ופה אנחנו רואים ש-VR, שבינה מלאכותית, AI, מציאות רבודה, אין לי מושג שזה, אני חושב שאלה, תשובה אחת מהטובות. ואולי יותר מדויקות, אבל אנחנו רואים מה הצפי של מה שקורה בעוד
חמש שנים, וזה מה שרצנו. אפשר עוד לענות על הסקר, זה נותן לנו איזו פרספקטיבה, איזושהי פרספקטיבה מאוד מעניינת, מה הכיוון. אז אני חושב שנותרנו לאחל לכולם, שיהיה לכולנו יום מאוד מאוד מוצלח ומענה לפורא, ומצוות מיטל. כמה עניינים אדמיניסטרטיביים ומיידיים, החסויות בחוץ, האוכל לימוד, השירותים בהמשך, יש שילוט שיעזור לנו להתמצות פה בחדרים, יש לכם את זה מופיע בתוכנית, והאוכל כנראה יהיה למטה, שזה עוד דיון אחרון, אבל הוא יהיה למטה, מתחת ליצים, אז אני מקווה שזה יהיה יום מוצלח ופורה, ותודה לכם.